אבינו מלכנו, אלוקי בורא עולם, קרב בינינו, ותן אהבת חינם, אליך המלך, בוחן הלבבות, קראנו על ברך, שתחבר בין הקצוות, אבינו מלכנו, תפילתנו תקבל, ברך את ביתנו, תן שלום על ישראל. טוב, שלום יוסף. שלום וברכה. אנחנו היום 11/3/2025, י"א באדר, תשפ"ה. אנחנו נמצאים כאן בבית קפה הזה. דובשנית ומקדניה. וקפה, מקום שאנחנו עוד נדבר עליו בהמשך, אבל קודם כל רציתי לשאול אותך, מה שלומך ואיך אתה? אז לפני הכל, לפני שאני אתחיל לענות, אני רוצה לברך ברכת שהחיינו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. 80 שנה זה לא הולך ברגל, זכיתי ברוך השם, ואני לרשותך, אתה יכול לשאול, אני אדבר ונזרום. בעצם היום הולדת שלך 80 בימים אלו? זה בערב פסח בדיוק, אני נולדתי בערב פסח ב-1945 בבגדד שבעיראק, ועליתי לארץ בשנת 1950, הייתי בן 5, יש לך איזה זיכרונות משם? כן, אני זוכר דבר אחד בעיקר, הגענו לארץ ושמו אותנו במעברת תלפיות בירושלים, ושם היה כמעט איזה 200-300 אוהלים וצריפים, ובאותו ערב שהגענו היה סופת שלגים שאמרו לנו אחר כך שכמעט 100 שנים לא הייתה סופה כזאת. למחרת בבוקר קמנו בבוקר וכל האוהלים וכל הצריפים עפו, ונשארנו בביצת בוץ שלא מצאנו את עצמנו, כמעט 300-400 משפחות. זאת הייתה קבלת פנים שלנו בארץ. עם מי בעצם היית? המשפחה, כשענינו לארץ, ההורים שלי ועוד 5 אחים, עוד 4, איתי 5, ובמשך השנים נולדו פה בארץ עוד 6 אחים ואחיות, והיינו סך הכל 11 ילדים, ואחרי תקופה קצרה עברנו לגור באבו-תור, לא רחוק משם. אבל בוא נלך אחורה, ספר טיפה על ההורים, על המשפחה, מאיפה הם מגיעים. ההורים, אבא שלי הוא גם היה אח הגדול מ-11 אחים, בחוץ לארץ הוא היה אח הגדול, הוא חיתן את כל האחים והאחיות שלו והוא התחתן אחרון. הגענו לארץ, אני לא אגזים, בגלל שמי שהכיר אותנו, היינו משפחה הכי ענייה בארץ. אני יודע ושמעתי שהיו הרבה עניים והרבה קשיי יום, אבל אצלנו זה היה עוני מרוד. אבא שלי עבד בקרן קיימת, אחר כך הוא עבד במעץ, שומר בלילות. אמא שלי גידלה את הילדים, אבא שלי בעצם היה המפרנס היחידי ל-12-13 נפשות. וגדלנו בעוני גדול מאוד, ויש לי מה להגיד על זה. למשל, דוגמה שמגיל 10 גרנו בשכונת אבו-תור, שיש שם מחנה צבאי, נדמה לי שזה עד היום שם. סליחה. והייתי חוזר כל יום משעה 12 הביתה עד שעה 2. סליחה. והייתי מחכה ליד פחי הזבל של המחנה צבאי, שהייתי מחכה שהחיילים
יגמרו את הארוחת צהריים שלהם, ויזרקו את השאריות. אני הייתי נכנס לפחי הזבל כל יום במשך 2-3, ואוסף את השאריות של האוכל של החיילים, ומביא את זה לאחים שלי ולאחיות שלי שיהיה לנו מה לאכול. וזה המשיך ככה שבמשך 3 שנים האוכל שלנו, שבתות, חגים, זה היה מרק. ומה זה היה המרק הזה? מים חמים עם קצת ירק. שבתות, חגים, ימים ולילות. זה היה עוני מרוד. אני כשכל ערב הייתי יושב, חותך קרטונים בגודל של כף הרגל שלי, שם את זה בתוך הנעל. באבו תור אני למדתי בבקעה, הייתי צריך ללכת ברגל. בקיץ שלא ישרוף לי כף הרגליים, הייתי שם קרטונים כל ערב מכין בכפות הרגליים, שאני אוכל ללכת לבית ספר עם זה. מה, לחמם את עצמי, שיחמם אותך בעצם? לא, שלא ישרוף לי את הרגליים. הייתי הולך ברגל מאבו תור לבקעה, וזה היה קיץ, אספלט חם מאוד. ובחורף הייתי שם ניילונים שלא ירטיב לי את הרגליים. בקיצור, אני גדלתי ממש בעוני גדול מאוד. אני הייתי הבן הגדול במשפחה. אני אולי אדבר על זה בהמשך. בכל אופן, הייתי נכנס לפחי זבל ומביא את האוכל לאחים שלי. לימים, אולי אני מדלג על כמה דברים. הייתי בעל עסק שמה שעכשיו אני נמצא בו, ואני מתמקד בפסוק אחד שכתוב במקורות, וזה אני חושב קרא לי את זה ממש במקורות, כתוב במקורות, מאשפות הרים אביון. אני נכנסתי לפחי אשפה, הבאתי אוכל לאחים שלי, וזכיתי הבן של ראש הממשלה שמכהן עובד אצלי בעסק. אז צריך להבין איזה תהפוכות עברתי בשביל להגיע למצב הזה. מילד שנכנס לפחי זבל לאסוף פרורים של אוכל, לזה שהבן של ראש ממשלת ישראל מכהן עובד בעסק. אז אני מודה לאלוהים בשביל הכל, הכל, הכל. מה זה בשביל ילד? איך שאתה זוכר את החוויה הזאת? לגדול בעוני, לגדול בצורה כזאת, מה אתה מרגיש שזה עשה לך היום זו שאלה טובה מאוד. זה עשה לי, אני גדלתי בחוסר ביטחון מוחלט. זה התבטא ככה שלא יכלתי להביא אף פעם חברים בבית. גרנו בדירה של 3 מטר על 3 מטר, הורים וילדים. לא היה לי ביטחון בכלל. התביישתי כל הזמן במה שאני, אבל זה היה הגורל שלי. גדלתי בתת תזונה עד גיל 12, לא נגעתי ולא ראיתי בשר בחיים שלי. גדלתי בחוסר ויטמינים, וזה התמשך לי לאורך כל התקופה של הלימודים בבית ספר העממי. אבל זאת עובדה, אני הייתי תלמיד מצטיין, הייתי יושב עד 2 בלילה ולומד ומכין שיעורים. לא היה לנו חשמל בבית כמובן, מהעוני שהיינו, והייתי יושב עד 2 בלילה לאור נרות. הייתי קורא והייתי מכין שיעורים, הייתי תלמיד מצטיין. קיבלתי בזמנו, היה נקרא, זה סטיפנדיה שהיו מקבלים 10 תלמידים במדינת ישראל. זה מלגת הצטיינות ללכת ללמוד בבית ספר מעולה ללא תשלום. אבי לא הסכים שאני אמשיך בזה, אני הייתי אחד מה10 שנבחרו, והוא רצה שאני אלך ללמוד בישיבה. אז אני התנגדתי לזה, הדודים שלי התנגדו, אמרו חבל, הבחור הזה יש לו פוטנציאל, הוא יכול להגיע רחוק. אבא שלי התנגד והוא עמד על זה שזה יהיה רק ישיבה. אני ברחתי מהבית, ישנתי בגנים ציבוריים כמעט 10 ימים,
ראיתי שהמצב מדרדר. זאת הייתה אחת ההחלטות שלי בילדות שלי, שגרתי בנחלת שבעה, והתחלתי יום אחד אחרי 10 ימים שישיבה בגנים לילות, ישנתי בגנים ציבוריים, בגן העצמאות. יצאתי ולחפש עבודה, פרנסה. והתחלתי להיכנס לאורך רחוב יפו לכל החנויות, ילד קטן, צנום, ולשאול את בעלי החנויות אם הם צריכים עובדים. התמזל מזלי, ואני מאמין שזה יד הגורל. קפה נאווה, נכנסתי לשם, וזאת הייתה אחת החנויות האחרונות שנשארה שאני לא נכנסתי, ושאלתי אותם אם הם רוצים עבודה. אז אשתו של בעל הבית חייכה אליי וביקשה מבעלה שהוא הבעל הבית שאני אקבל מתוך רחמנות, הם לא היו צריכים, אז קיבלו אותי לעבוד בניקיון של המקדניה. קפה נאווה זאת הייתה אחת המקדניות הכי בירושלים, אפילו אפשר להגיד בארץ, שקונדיטורים באו תמיד לשאול ולהתעניין על ואני עבדתי שם 11 שנים. והתקדמתי יפה מאוד, שאחרי 7-8 שנים כבר ניהלתי את המקדניה המפוארת הזאת. התקדמתי מאוד יפה, שמי הלך לפניי. הרבה בעלי הון, בעלי עסקים בירושלים, שמעו עליי וחיזרו אחריי, שבגיל צעיר אפילו שהייתי, שהם אמרו לי שהם מוכנים לממן את כל הכסף של לפתוח עסק, אני רק אביא את הידיים ואת הידע שלי. אתה בעצם בגיל 14 מתחיל לעבוד, כשבשנים שלפני כן היית בבית ספר, בזמן הזה אתה עדיין לומד, באיזה זמן? בזמן שאתה מתחיל לעבוד בקפה נאווה? אז אני אמרתי את זה בהתחלה, שאני הייתי תלמיד מצטיין, התחלתי לעבוד בגיל 14, וכל בוקר הייתי קם משעה 4 עובד, כמעט עד שעה 4, 12 שעות בגיל 14, והייתי הולך ללמוד שיעורי ערב. בזמנו היו לומדים רק 8 שנים, וזה היה תיכון. הייתי לומד מ6 בערב עד 10 בלילה, ושוב פעם כל זה בגיל 14, ילד בגיל 14, ולמחרת קם ב4 בבוקר. אני לא יודע להגיד לשמחתי או לצערי, אבל אני בגיל 80 היום כמובן, ועד היום אני קם כל יום ב4 בבוקר אני בעסק, ויש בסופי שבוע אני ב2 בלילה אני נמצא בעסק. זאת מתנת אלוהים. באחד הפעמים שבעסק שלי, אני בשכונה, ביקשו אותי לקראת יום ירושלים, זה קרה לפני 5 שנים, מנהלת בית ספר ו2 מורות, שאני אספר על המקום, על השכונה, על ירושלים, אחרי כל כך הרבה שנים שאני נמצא. אמרתי בסדר שאני מוכן, קבעו איתי, זה היה לקראת יום ירושלים, זה גם מצולם בערוץ 10 והסריטו אותי על הדבר הזה. אז הדבר היה ככה ש2 כיתות, סך הכל כמעט 60 תלמידות, קבעו איתי והם באו לעסק. ליד העסק שלי בדיוק צמוד יש גן, ועלינו הכנתי להם שתייה ועוגות, וסיפרתי להם את סיפור של השכונת קטמון בירושלים, את הסיפור של העסק 50 שנה אז, ואת הסיפור של החיים שלי על קצה המזלג. מה שאני רוצה לספר בעניין הזה, שבסוף שאחרי שדיברתי וסיפרתי להם, אז אחת התלמידות שאלה אם היא יכולה לשאול שאלה. אמרתי לה בבקשה. אז השאלה הייתה ככה, אתה סיפרת לנו שאתה קם כל יום ככה ועובד ככה ואתה כבר בגיל מבוגר, אתה יכול להגיד לנו מאיפה הכוח הזה? אתה כבר לא צעיר. אמרתי לה בטח שאני אענה לך. נשמתי נשימה עמוקה שהיא תהיה קצת במתח עם כל יתר התלמידות, לא התמסרתי בקלות. אז היא שואלתי, אתה מוכן לתת לנו תשובה? אמרתי לה כן. אמרתי לה,
הכוח שלי, את רואה עכשיו כולכם יושבות פה, ואני מדבר לפניכם, זה הכוח שלי. והיו לי מקרים, הרבה מקרים בעסק, פעם זה היה ראש הממשלה, ופעם ישבו אצלי בעצם גולדה מאיר, אני לא יודע אם זוכרים אותה, זיכרונה לברכה, הייתה לקוחה שלי, כל יום שני הייתה באה, שותה כוס תה ועוגת שמרים שבלול, וראש ממשלה מקסימה, אולמרט ישב אצלי, כמובן נתניהו ידיד שלי, ובאחד הפעמים אמרתי, כשהבן שלו עבד אצלנו כמעט שנה, בהתחלת היום אמרתי לו שאני בסוף היום רוצה לדבר איתו משהו. אז הוא היה גם כן במתח, ונגמר יום העבודה שלו, הוא שאל, מה רצית להגיד לי, יוסי? אז אמרתי לו, שאתה סוגר לי מעגל בחיים. אז הוא לא הבין על מה אני מדבר. אז סיפרתי לו שהסבא והסבתא שלו, שגרים לא רחוק מפה, היו 3-4 פעמים בשבוע, כל בוקר היו יושבים לשתות פה קפה ועוגות. הסבא והסבתא. בן ציון. והאבא שלו, שעוד לפני שנכנס לפוליטיקה, אנשים בטח יודעים, הוא היה מנכ"ל חברת רהיטים רים. והוא היה בא כל ערב במשך כמעט 2 והיה יושב אצלי בקפה, והיה עושה את ההזמנות למפעל. זה הדור השני, ואתה עכשיו עובד אצלנו, אז זה דור שלישי, אתה סוגר לי מעגל. דרך אגב, היו לי עוד 2 מקרים כאלה. אני אמרתי לכם בהתחלה שעבדתי בקפה נאווה. אחרי 2 הבעלים של קפה נאווה היו מבוגרים, סגרו את העסק, וזה גם היה סגירת מעגל, שאני התחלתי אצלהם בגיל 14, שהם נהיו הלקוחות שלי. הם היו המעסיקים שלי, הם נהיו הלקוחות שלי. הם, הילדים וכל המשפחה, היו לקוחות שלי, אני שגדלתי ולמדתי אצלהם. זה גם סגר עם מעגל, והיה לי עוד סיפור, יש הרבה סיפורים, אבל נצמצם, שאחרי 20 שנה, 25 שנה בערך, באו זוג לקנות עוגות לברית מילה, יום שבת היה ברית מילה, והם רצו להזמין עוגות לברית מילה, לבית כנסת. אז האישה שואלת את הבחור, את בעלה, תגיד שמוליק, למה דווקא מפה באנו להזמין? אז הוא אמר לה, וזה עשה לי צמרמורת, הוא אמר לה, אשתי המכובדת, כשאני נולדתי, ההורים שלי קנו פה את העוגות לברית מילה, אז אני רוצה עכשיו לסגור מעגל, ואני בא, קונה את העוגות לבן שנולד לנו. ויש עוד סיפורים. יש הרבה סיפורים. אין סוף, אה? עוד דוגמה אחת, אם אפשר. שלך. יש גן ילדים לא רחוק מהעסק. יום אחד גם ניגשת אליי גננת שלי שבוע לפני חנוכה, שהיא יכולה להביא את הילדים לראות איך אנחנו עושים את הסופגניות, איך מתגנים, איך עושים את הבצק. אמרתי לה ברצון. קבעתי את היום מסוים באמצע חנוכה, פתאום באים 40 ילדים, נכנסים למקדניה דרך הבית קפה. אנשי בית הקפה לא ידעו לאן נכנסים הילדים האלה. אז הם נכנסו, ראו את כל התהליך, איך אנחנו עושים את הבצק של הסופגניות, איך מתגנים, איך ממלאים. עברו 20 שנה, הילדים האלה שהיו בני 4-5, עברו עם הילדים שלהם ואמרו להם, זאת הייתה חוויה, שסיפרו לילדים שלהם שהם פה ראו בפעם הראשונה איך מתגנים סופגניות, זה גם עשה לי טוב. בקיצור, זה הכוחות שלי לעבוד 55 שנים פה בתור בעל עסק, ו10 שנים כשכיר. אף פעם אני לא שוכח שאני הייתי עובד. בעצם, שנייה, אם אני יעבור לפי הסדר, בעצם היית שכיר מגיל 14, הגעת לגיל 18, סיימת לימודים, צבא, חתונה. לא הלכתי לצבא,
בגלל שאני סיפרתי שסבלתי מתת תזונה. אני הייתי ילד שהייתי מתעלף מדי פעם, הצבא לא רצה לקחת סיכונים, והוא שחרר אותי, אז אני המשכתי. בגיל 24 התחתנתי, בגיל 25 נהייתי אבא. תספר קצת על החתונה, על ההיכרות. בגיל 26 נהייתי בעל עסק. אתה שואל על החתונה, את אשתי הכרתי, זיכרונה לברכה, אני אלמן 30 שנה. מרים. את אשתי הכרתי בפתיחה של חבר שהוא היה קונדיטור, הוא פתח עסק, והוא הזמין אותי לפתיחת העסק, ולמחרת, והייתי ושמחתי שמה, ולמחרת הוא מצלצל לי החבר הזה ושואל אותי, אתה זוכר שהייתה בחורה עם סמלה כחולה? נראה לך, אתה מעוניין להכיר אותה? אמרתי ברצון רב, היא הייתה הבחורה הכי יפה שם. אז הוא הכיר לי אותה, שנה היינו חברים והתחתנו, ואבא שלי היה שמח. אתה עכשיו נגעת לי בנקודה מאוד רגישה, בגלל שאבא שלי, כשאמרתי לו אני מתחתן, אז אבא שלי אמר, אני הייתי הבן הגדול, כאילו אבא שלי, אבא שלו, כלומר הסבא שלי לא זכה לראות את אבא שלי מתחתן, ואבא שלי היה שמח שהוא זכה, שהוא זוכה לחתן את הבן שלו. יותר מזה, כשנולד הבן שלי, ואבא שלי היה בבית כנסת בתפילה, וגרתי לא רחוק מכור חולים לנחלת שבעה, והלכתי באמצע התפילה לבשר לו שנולד לו נכד, אז הוא כמעט התעלב, הוא אמר, אני אמרתי לך בחתונה, אבא שלי לא זכה לראות אותי מתחתן, ואני זוכה לראות את הנכד שלי. אז עברתי בחיים את הדברים האלה. כן. אז בעצם אתה אומר שבגיל 25 פחות או יותר אתה כבר הופך להיות אבא, משהו כזה? בגיל 25 אבא, בגיל 26 בעל עסק. במשך השנים כמובן התחתנתי, נולדו לי 4 ילדים. הגדולה הייתה בת שבועיים כשאשתי, זיכרונה לברכה, מרים, עזרה לי בעסק. הייתה מנדנדת אותה בת שבועיים, מניקה, והייתה עושה קפה ללקוחות ומוכרת. וזאת הגדולה סיגלית. אחרי שנה נולד לי בן, נוריאל. אחר כך איריס, ואחר כך סיוון, הקטנה שלי, החמודה שלי, כולם חמודים. נוריאל וסיגלית עובדים איתי עד היום בעסק כמעט 30 שנה. איריס נהייתה מורה כמעט 20 שנה, היא מורה בבית ספר. וסיוון היא עוזרת סוציאלית, היא יועצת, פסיכולוגית, והיא גרה בתל אביב. וברוך השם נולדו לי 11 נכדים, וזכיתי, הכל תודה לקדוש ברוך הוא, שלפני שנה וחצי נולדה לי נינה, חמודה מאוד, מקסימה. איך קוראים לה? השם שלה זה מיילי. מיילי, מהנכד שלי, שזה הבן של סיגלית, שקוראים לו דביר. אז אמרנו 11 נכדים, נינה, מה אני צריך יותר מזה? טיילתי בעולם, טסתי במטוסים, שטתי באוניות, יש לי עסק, הייתי באמריקה כמה פעמים, הייתי בתאילנד, הייתי בעולם, טעמתי מכל דבר קצת, אני לא טמא. ברוך השם, אני בסך הכל בריא, אני בסך הכל בסדר, אני חושב שגם אני נראה גם טוב. והיה לי במשך השנים שאמרתי 30 שנה אני אלמן, היה לי אני בן אדם של זוגיות, היה לי 3 פעמים זוגיות של 5 שנים, 7 שנים ו7 שנים, הסיפור ארוך, ואלוהים אהב אותי ואוהב אותי ושומר עליי. 3 נשים האלה בחיים שלי היו נשים מקסימות, נשים טובות, נשים שטיפלו, כמובן שזה הדדי.
אני קצת אשוויץ עכשיו, אני גם בחור נחמד, אני בן אדם לארג', אני מבין עניין, ונעים להיות בסביבתי, בקרבתי. נכון. אז אני מחזיק מעמד בזוגיות, אני אוהב זוגיות, ובין לבין לא היה חסר לי, אין לי תלונות, תודה לאלוהים על הכל, על כל מה שהוא נתן ועל כל מה שהוא לא נתן, וגם על כל מה שהוא לא נתן אלוהים, כנראה הוא ידע למה הוא לא נותן לי, שזה אולי היה מזיק לי. כן. אז אם נחזור שנייה להקמה של העסק, תספר קצת איך זה, סיפרת שעבדת בעצם 10 שנים, כבר התחלת לקבל איזשהו ידע וניסיון בתחום וכולי של מגדניה, אבל האומץ להתחיל עסק לבד, ההקמה של זה, תספר קצת על הימים האלו. אז אני חייב להגיד לך, אתה שואלתי שאלות כל כך ענייניות, כל כך נכונות, על השאלה שענית, זה סיפור שעשו על זה באמת סרט וכתבו על זה באיזה 2 ספרים. והסיפור של החיים שלי, מי שלא מאמין בגורל, מי שלא מאמין צריך להיות לבן אדם אמונה. אז אני אמרתי לכם, אני התחלתי לעבוד ויצא שמי שהיה לי שם של בעל מקצוע טוב, ובאו אנשים והציעו לי שאני אהיה שותף, לפתוח עסק, ו50% אני שותף, בלי להשקיע אגורה, רק להביא את הידיים והידע. התמזל מזלי, היה לי בן דוד שהיינו חברים והיינו מבלים ביחד, והוא היה בחור פלפל ובחור עם הרבה כסף, בן דוד שלי, והוא עם חבר שלו, הוא רצה לפתוח בית קפה, והוא ידע שאני עובד בקפה נאווה ויש לי את הניסיון. אז הוא ביקש אותי שאם אני יכול לעזור לו. אז היינו חברים ובני דודים טובים. הבטחתי לו ואמרתי לו, אני מקדיש לך שנה מהחיים שלי להקים לך את העסק. והוא שמח מאוד, והוא התחיל להתעניין בכל מיני אזורים, איפה יש חנות פנויה. והוא והחבר שלו היה להם כספים. בקיצור, היה לו חבר, והוא היה אמור להיות שותף שלו, ופה יד הגורל שאי אפשר להאמין. הוא קבע איתו, אז לא היה פלאפונים לפני 55 שנים, קבענו ליד המשרד של העורך דין ללכת לחתום על החוזה, הבן דוד שלי והחבר שלו. אז הבן דוד שלי ביקש אותי שאני אצטרף בגלל שאני עוזר לו ואני אעזור לו, שאני אהיה בטקס החתימה על החוזה של קניית המקום. שמחתי מאוד, הלכתי עם הבן דוד שלי, אנחנו מחכים לשותף המיועד שיהיה בעסק של דובשנית, עוד לא היה דובשנית, מחכים חצי שעה, בן דוד שלי כבר פקעה לו הסבלנות, אז הוא אומר לי, יוסי, אתה תבוא, אתה שותף שלי. אמרתי לו, יקירי, אני התחתנתי לפני שנה, יש לי המון חובות על הפריג'ידר ועל זה, אז היינו עושים בתשלומים, אין לי מה לאכול, איך אתה רוצה שאני אכנס איתך לשותף? אתה תבוא איתי, אני אשלם, אתה תחזיר לי במשך, כשאנחנו נהיה שותפים. אמרתי לו, אין פה מה לדבר, אין לי מה לאכול, וזה עסק ענק. ציוד והמקום לקנות זה... הוא גרר אותי לעורך דין, הלכנו לעורך דין, הוא החתים אותי בעל כורחי, נהייתי שותף, ככה נהייתי בעל עסק. לא יאומן, לא יאומן. אני בכלל לא חשבתי, יד הגורל. היינו שותפים 7 שנים, הוא היה איש עסקים, למדתי ממנו הרבה חוכמת עסקים, אני הייתי במגדניה, כמובן, אני הייתי הבעל המקצוע. הוא הכיר בעסק בחורה אמריקאית, התלבשה עליו, התחתן איתה, הוא היה דון ג'ואן בירושלים, אבל היא ידעה לתפוס אותו, התחתן איתה, נולד לו בן, והיא כמובן כמו כל החוצניקיות, לקחה אותו לאמריקה, הוא הצליח והוא מצליח עד היום שם, עשה עסקים טובים, הוא הזכיר לי את החנות ל10 שנים, ואחר כך אני קניתי את זה ממנו, את החלק שלו, וככה התגלגל כל העניין של דובשנית. לא יאומן. זה סיפור. בכלל לא חשבתי על להיות בעל עסק.
אז כמובן שאני סיפרתי שהייתי בחור בלי ביטחון, בחור ביישן, אז אני רוצה להגיד שהעסק הזה דובשנית, עשה לי ביטחון שאני ישבתי ואני עם שרים, עם חברי כנסת שישבו פה כולם, ראשי ממשלה, ישבתי אחד על אחד לדבר איתם עם ביטחון, עם חיוך, עם ידע. ברוך השם זכיתי. לא חסר לי כלום, הכל בסדר. ההצלחה ככה נתנה לך הצלחה רוח במפרשים. השם של דובשנית זה לא רק בירושלים, ברוך השם, יעללוך זרים ולא פיך, שמו של העסק הולך לפניו בכל הארץ. התראיינתי כמה פעמים בתחנות רדיו, בטלוויזיה, זה הביטחון. שוב פעם, מאפס, ברוך השם הגעתי, אני מדבר עם כל אחד בגובה העיניים, אני לא שוכח לרגע מאיפה באתי ומה הייתי. הייתה גם איזו ברכה מיוחדת שקיבלת, נכון? שוב פעם אני אומר, אתה נוגע בנקודות כאלה רגישות וענייניות שכמעט שכחתי, וזה מאוד חשוב. בערב הפתיחה, שעשינו פתיחה כשפתחנו את העסק, ואבא שלי לא זכה לכלום בחיים, של שמחה ואושר. בחיים הוא לא ראה בית קפה, בחיים הוא לא ראה שום דבר. אז כשפתחנו את העסק, עשינו פתיחה, אני והשותף שלי, הזמנו כל מיני אנשים שעזרו לנו בכספים בשביל להקים את העסק, והייתה פתיחה חגיגית, הביאו עציצים, אנשים באו לברך אותנו, וכמובן אני הבאתי את אבא שלי לפתיחה, זאת הייתה שמחת החיים שלו, כן, ובאמצע הערב הוא לוקח אותי לצד, והוא אמר לי שהוא רוצה לברך אותי. אז הוא מברך אותי, זה בשפה הקורדית, וזה יוצא בחרוזים מאוד יפים, אבל התרגום בעברית הוא בירך אותי. אתה יכול להגיד את זה בשפת המקור? הוא בירך אותי, הברכה הייתה ככה: בני היקר, אני מאחל לך שעל יד החנות, הוא הצביע על המדרכה על יד החנות, הוא בירך אותי שליד החנות הזאת יעמדו מכוניות של שרים, ראשי ממשלות ונשיאים. ככה הוא אמר מילה במילה. חבל שאבא שלי לא זכה לראות את הברכה שלו אחד על אחד, ואני אסביר. אני סיפקתי 8 שנים לבית הנשיא עוגות, וכל האירועים, כל הראשי ממשלות מכל העולם והנשיאים שבאו, אני סיפקתי את העוגות, והעוגות של דובשנית הגיעו לבית הנשיא, וכל המלכים והנשיאים שהיו אורחים במשך 8 שנים, זה היה בתקופת נשיא המדינה יצחק נבון, ו8 שנים או 7 שנים סיפקתי עוגות לכנסת ישראל, שכל האירועים היו שם, אז כל הראשי ממשלות והנשיאים שהיו בארץ באו, אז כולם היו גם בבית הנשיא וגם בכנסת, ואכלו את המוצרים של דובשנית. וזה קרה אחד לאחד, ממש ככה. נשיאים וראשי ממשלות אכלו מהעוגות של דובשנית, הברכה של אבא שלי התקיימה אחד לאחד. אז אני מציע בכל אופן מניסיוני האישי, ברכה של אבא זה תמיד סגולה להצלחה. ואם רוצים לשאול מישהו, אז שיבואו לשאול אותי. זה מה שקרה לי לאורך כל החיים. והיה בעצם, הברכה הזאת הייתה בשלב של ההקמה של העסק. בערב הפתיחה. בערב הפתיחה. עוד לא התחלנו, כן. אתה יכול לספר קצת, אם ניקח קצת קדימה, בעצם כשהעסק כבר עבד, אם היה גם תקופות יותר קשות, ואיך התמודדת? אז ככה, כשפתחנו את העסק, השנה הראשונה זה היה משהו לא נורמלי.
עבדנו יום ולילה במקדניה, הייתה הצלחה כבירה. כמו שאמרת, עליות וירידות, אחרי שנה הייתה נפילה גדולה, שעד כדי כך שסוחרים היו מביאים לנו סחורה, והשותף שלי שהוא היה אחראי על התשלומים, הוא היה בורח מהעסק, שהסוכן לא יראה אותו בשביל לשלם לו כסף, לא היה לנו כסף. ודרך אגב, אחרי ההצלחה הכבירה הזאת, אני כמעט שנתיים עם אותם המכנסיים, שבתות וחגים ונשוי עם 2 ילדים, אותם המכנסיים, לא היה לי מה לאכול. הגענו עד השקל האחרון, ולא ידעתי מה להגיד לאשתי, אמרתי לה אין כלום. שוב פעם אמרתי, אלוהים עזר לי כל החיים, אבל היה איתי בכמה צמתים חשובים בחיים שלי, וזה אחד מהם. אני כמובן עבדתי 11 שנים בטור שכיר, ובאותו זמן שנגמר לי הכסף, אני מגיע הביתה, אני רואה בתיבת דואר מכתב, אני פותח את המכתב, ואני רואה שם הכספים שהגיעו לי מפנסיה או מביטוח לאומי של כל השנים, וזה נתן לי אוויר לנשימה של כמעט שנה, חזר לי אוויר, ומאז ברוך השם, הכל הולך על מי מנוחות. הצלחה כבירה, אין לי תלונות, בסדר. ואיך בכל זאת מתמודדים נפשית, מי גרם לבירה המקטע? נכון, זה עסק כזה, קפה וקונדיטוריה, ובארץ זה לא כל כך קל לנהל עסק של אוכל, יש הרבה אחריות, יש הרבה פיקוח, משרדי הבריאות, כל מיני משרדים והשגחות, זה לא קל, זה לא בכלל קל, והרבה שעות ימים ולילות, אני ואשתי זיכרונה לברכה, שהיא עבדה איתי 20 שנה, שאני תכף אספר שהיא חלתה במחלת הסרטן, וימים ולילות אנחנו השקענו על חשבון הילדים, דם, יזע ודמעות, זה עבודה קשה מאוד, זה לא מובן מאליו. אנשים באים ורואים שהעוגות מוכנות, זה לא כל כך קל, זה בבוקר, תמיד יש חוסר בעובדים, זאת אחריות גדולה, זה השקעה ענקית. אני לא יודע אם היום הייתי עושה את זה מבחינת השקעה, אבל שוב פעם, זה הסיפוק שלי בחיים. הכל היה, זה לא קל, בכלל זה לא קל. זה נראה עכשיו שאני יושב עם עניבה וג'קט, וזה לא כל כך קל. זה ימים קשים, ויתרתי על הרבה תענוגות מהחיים בגלל העסק. קח אותי ליום רגיל, לא יום מיוחד. יום רגיל שלך במהלך 50 שנה שהעסק עובד, איך נראה יום רגיל? תאר לי אותו ככה. בוא נגיד בשנים האחרונות, יש לי עובדים במקדניה, 3 עובדים, הבן שלי נכנס בשנתיים האחרונות לתוך המקדניה, היה לי עובד שעבד 45 שנה והוא עזב, יצא לפנסיה, זה עשה לי בור עמוק בעסק. יש לי עוד עובד שהוא עובד ערבי, 45 שנה גם כן, הוא מחזיק באמת את העסק, אני כמובן בעל מקצוע, אם חסר אז אני נכנס, עובד כמו בחור בן 20, הבן והבת מנהלים את העסק בחוץ. אני שואל על איך נראה יום שלך, בוא ניקח 20 שנה אחורה. יום שלי רגיל, אני בא... קם מתי? קם ב3:30, ב4 אני בעסק, מארגן את המקום, את הקופה, את השולחנות, כיסאות, אופה כל יום בבוקר את כל עוגות השמרים, את הבורקסים, את הרוגלחים.
אנשים כבר ב5:30 מהריח שלה, הריח הזה מוצף בכל השכונה, ואנשים יודעים שהמקום פתוח ב5:30, ב5:45 כבר יש אנשים שטועמים ושותים את הקפה שלנו, אז אני עד שעה 6:30 בתוך המקדניה, גם במקדניה, גם בחנות, מכין גם קפה, וב6:30 באים העובדים, ואני יושב בבית קפה, מסתכל, בודק, מנהל את העובדים, העובדים כבר כולם יודעים איך ומה, יש לי מלצריות. האמת, האנשים באים גם הרבה, ופה אני צריך לספר משהו, נדמה לי שאמרתי לך, שמישהו שהיה יושב פה 20 שנה, יום אחד הוא קורא לי בחוץ, ואומר, יוסי, אני רוצה להגיד לך משהו. אמרתי לו, מה חביבי? אז הוא אומר לי, אני רוצה להגיד לך, אתה יודע שאני פה 20 שנה? פה זה הכל חוץ מבית קפה. אז אני חייכתי לו, אמרתי לו, למה אתה מתכוון? מה זה לא בית קפה? אז מה זה פה? אז זה שאני עונה על השאלה שאתה אומר, מה אני עושה במשך היום. אז הוא אומר לי, תראה, אני רואה פה אנשים נכנסים, אתה יועץ של זוגיות, אתה הכותל של אנשים, אתה עורך דין של אנשים, אתה יועץ פיננסי, אנשים באים פה פרצוף 9 באב נכנסים, ויוצאים עם חיוך מאוזן לאוזן, אתה פסיכולוג של אנשים. אז זה החיים שלי, אני מדבר עם אנשים, אני אוהב אנשים, וזה בדרך כלל אני נמצא עד 12:30 עד 1, הבן שלי והבת ממשיכים, הבן נמצא עד הערב, ואנשים באים, כל היום יש זרימת לקוחות, זה בית של אנשים, זה ממש בית, זה מועדון של אנשים. אני חושב שקצת הבן אדם צדק, זה הכל חוץ מבית קפה. אז ספר אולי ככה, חוץ מנשיאים וראשי ממשלות, דווקא על מפגשים עם האנשים, איזה מפגש מיוחד שזכור לך ככה יוצא דופן. אני אספר כמעט עד לפני הקורונה, היו באים ב7 בבוקר עד 9, היה יושב אצלי מה שנקרא היום פרלמנט, וזה היו ערבים מאבו גוש, כל הצמרת הבכירה של אנשי העסקים ואנשי המועצה, עם ישראלים, אנשי הלקוחות שלי, עורכי דינים, אנשי עסקים. שוב פעם זה היה משותף ביניהם, יהודים וערבים, והיו יושבים שעתיים, מדברים על עסקים, אפילו היינו מוזמנים לאירועים שלהם, נהיינו כמו משפחה, כל החברים, גם הלקוחות, ויושבים פה כל מיני פרלמנטים, במשך השנים זה נהיה כל מיני אנשי עסקים, היו כל מיני דמויות, למשל טומי לפיד, והוא היה ידיד טוב של אשתו של ראש הממשלה אהוד אולמרט, עליזה, אישה נפלאה, אישה מקסימה, ידידה טובה שלי, וכל יום שני במשך איזה שנתיים הם היו קובעים אצלנו פה והיו מדברים. ישבו פה סופרים למיניהם, בעלי שם, היו באים, לא רחוק ממני נמצא תיאטרון ירושלים, אז פעם בשבוע היו באים כל שחקני התיאטרון, זאב רווח זיכרונו לברכה, ציפי שביל, והיו עושים פה מועדון, היו יושבים ומשחקים ומה לא עושים. כל מיני טיפוסים, אנשים מבוגרים, אנשי ציירים גדולים, כל מיני. פתאום שמעתי שכתבו עלינו באיזו תערוכה, וכותבים עלינו הרבה, וזהו. בינתיים. מהמם. בוא תיקח גם את שלך, אשמח בני בחלקך, לא תיקח גם את שלך. קצת נחזור אחורה, דיברת קודם על החתונה שהייתה בגיל 24 ועל הילדים שלנו, נשמח שתספר באמת קצת על המשפחה, גם על אשתך וגם עליך כאבא, אבל בוא נתחיל באמת לספר קצת על הזוגיות. אז אני באמת רוצה להגיד כמה דברים על אשתי מרים, זיכרונה לברכה.
כמובן שאמרתי לפני כמה רגעים שהיא עזרה לי בעסק 20 שנה. היא עזרה לי בעסק, היא גידלה את הילדים, היא טיפלה בבית, היא הייתה בן אדם מקסים, כל מי שהכיר אותה ל5 דקות, נשבע בקסם של האישה הזאת. היא הייתה אישה טובה, עוזרת לכולם. אני אתן רק 2 דוגמאות קצרות. אם היה קורה זה חס וחלילה אסון במשפחה, בשבעה, היא הייתה נכנסת בבוקר, עוזרת למשפחה, מ6 בבוקר עד 10 בלילה. במה היא הייתה עוזרת? היא הייתה אלופה בבישולים, דואגת לכל המשפחה אבלה, מבשלת ארוחות בוקר, צהריים, ערב, מכינה את התוכנית למחרת. היא הייתה אישה של חסד, עוזרת לאנשים. היא הייתה אישה צדיקה, למשל, היא הייתה הולכת לסליחות לבתי כנסת, ומה יש לאישה לעשות ב4 בבוקר בבית כנסת, אבל היא הייתה מכינה תמיד את הקפה ואת התה למתפללים של שעה מוקדמת בבוקר. ופה מה שאני רוצה לספר, שנה אחת, היא הייתה עושה את זה 40 יום בשנה של הסליחות, 40 יום הייתה כמה. ושנה אחת היא לא התעוררה איזה בוקר אחד, וזה היה על המצפון שלה. שנה שלמה היא הייתה, היה לה צער, איך לא התעוררתי. אמרתי לה, מרים, זה קורה, זה קרה, הסתדרו. לא, איך לא התעוררתי בשביל להכין תה ולהגיש עוגיות למתפללים. היא הייתה אישה של נתינה, גידלה ילדים, 4 ילדים. היא עבדה קשה מאוד. לצערי, בגיל צעיר מאוד, היא קיבלה את מחלת הסרטן, סרטן השד, והיא סבלה מאוד 8 שנים, בלי יום מנוחה, בצער גדול. היא סבלה פיזית, וכל המשפחה מסביבה, אני והילדים, חיינו בגיהנום שלם, והיא נפטרה. היה לנו קשה מאוד. אנשים שהכירו אותה הצטערו כמובן, ומה שהצלחתי וזכיתי, אני אפשר להגיד, עשינו פה ברחבה של הבית קפה גן קטן על שמה, שזה נקרא רחבת מרים, וגם מעיריית ירושלים עשו לשמה שהיא אחת מנשות הפלמה. יש שילוט שמראה על פועלה של מרים, ולי כמובן היה קשה מאוד אחרי זה, אישה שנתנה הכל למשפחה, וברוך השם החיים ממשיכים, זה ידוע לכולם וגם מי שעבר את זה. כמובן שאני סיפרתי על הזוגיות שהיה לי כמה פעמים, וזה לא קל, תמיד באירועים המשפחתיים זוכרים את מרים לרגע, בחגים שהייתה מכינה שולחנות מפוארים. כל המי ומי תמיד אהב להתארח אצלנו, ידעו שאם מרים מארחת, אז זה אירוח מושלם. יהיה זכרה ברוך. אמן. בעצם לפני 30 שנה החיים קצת משתנים מאוד. מקצה לקצה. מקצה לקצה, אולי אפילו לפני יותר מ-30 שנה, כשבעצם יש לכם 8 שנים של לסעוד אותה. בתוך זה, איפה אתה, איך אתה, בעצם כאבא, שגם ב8 שנים האלה וגם אחר כך, אחרי שנפטרה, שאתה צריך לגדל לבד ילדים, אמנם כבר היו גדולים, אבל... הקטנה שלי הייתה בת 14, וזה היה אחד הדברים הקשים. כל ילד יודע את זה. בגיל ההתבגרות, ילדה בת 14, מאבדת את האמא שלה, שהיא גם חברה שלה, ושהיא אהבה אותה במיוחד. וילדה נשואה הגדולה שלי 2 אולי, אני לא זוכר בדיוק. זה לא קל, אבל במשך השנים הבן שלי התחתן, הבת שלי השנייה התחתנה, זה היה קשה מאוד בלי אמא, אני בתור גבר,
אבל צלחנו את זה. סיוון עוד לא נשואה, אבל בעזרת השם אני מקווה. היא צריכה לסגור את המעגל הזה, היא שומעת אותי בטח, אבל בעזרת השם, בלי שום לחץ, ואני יודע, ולימדו אותי החיים, מה שצריך לקרות, יקרה. נתתי דוגמה את העסק, איך נהייתי בעל עסק. ובעזרת השם. אתה בכלל בן אדם שמאוד מאמין. אני מאמין גדול מאוד. אני מכבד כל בן אדם, אני מכבד כל דעה של בן אדם, כל אמונה של בן אדם. אני תלמיד ישיבה לשעבר, גדלתי במשפחה דתית, ראיתי רבנים, אני מאמין רק בזה שנמצא למעלה הקדוש ברוך הוא. זאת האמונה שלי, בגלל שזה הוביל אותי הכל. ואני סיפרתי פה את התחלת החיים שלי, איך התגלגלו החיים. מי שלא עבר איתי או לא מכיר אותי, לא יכול להבין דברים כאלה. וזה הכל, אני מאמין מהקדוש ברוך הוא. ואני רוצה להשלים עם העניין של מרים. מרים נפטרה בבית, זיכרונה לברכה, וזה היה 3 לפנות בוקר, ובשעה 6 בבוקר הילדים אצלי בבית, ואנחנו מסביבה בבית, ובוכים, ואני לא יודע איך זה יצא לי, זה היה מתוך הנשמה, ואמרתי לילדים שלי בבכי, אלוהים אדירים, איך יכול להיות שאני בגיל הזה אלמן, החברים שלי עוד לא התחתנו ואני כבר אלמן. ובכיתי, איך זה יכול להיות החברים שלי עוד לא נשואים ואני אלמן? כנראה שאני לא שמעתי, אבל אלוהים אמר, לא שמעתי אולי, אבל התברר בדיעבד, יוסי, אתה תהיה סבא רבא לפני כל החברים שלך. פה נהיית אלמן לפני כל החברים, אתה תהיה סבא רבא לפני כל החברים שלך, ובאמת זה קרה. נולדה לי נינה מקסימה, אמרתי את זה בהתחלת הערב, שזכיתי. זה לא מובן מאליו. אני רוצה להגיד גם על הלא מובן מאליו בחיים. למדתי בחיים, שום דבר לא מובן מאליו. שום דבר, אף בן אדם, שום דבר לא מובן מאליו. ועוד דבר, חשוב לא פחות, בן אדם, וזה מה שהיה איתי בכל אופן, בגלל שאני גדלתי מאפס, מעוני, מכלום, הכרת הטוב. הכרת הטוב זה דבר משמעותי לכל בן אדם. אף פעם אל תשכח בן אדם עזר לך בפיפס. אף פעם אל תשכח בן אדם, הכרת הטוב דבר מאוד חשוב. זה 2 דברים שמאוד מאוד הנחו אותי לאורך כל החיים. אני רוצה שנייה לחזור לנושא של אמונה, שאמרת שבאמת אתה מרגיש שקיבלת במהלך החיים איזשהו משהו שהיה איתך שם. איפה זה בא לידי ביטוי ככה בחיים עצמם, בשגרה, ביומיום, בבית כנסת, בדברים האלה, כל הנושא של מסורת. בית כנסת? מסורת, אמונה וכו'. אז אני אגיד ככה, אני תלמיד ישיבה לשעבר, גדלתי בבית דתי, אבא חכם, כל הדודים שלי תלמידי חכמים, הילדים שלי למדו בבית ספר דתי, אני למדתי בבית ספר בית יעקב, תלמיד ישיבה לשעבר, איש אמונה, חזק מאוד. ההתבטאות שראיתי איך התחלתי את החיים ואיך אני עובר את החיים. לצערי הגדול, אני אומר את זה באמת בצער גדול, הבת הגדולה שלי חלתה, אשתי נפטרה, שתיבדל לחיים טובים הבת שלי הגדולה. אני בן אדם,
האמונה התערער לי. הייתי הולך כל שבת בית כנסת, זה קידוש, זמירות שבת, עם הילדים, עם האישה, גם עם בנות הזוג שהיו לי, תמיד היה קידוש, הייתי עושה קידוש, בית כנסת, שבת בערב, ליל שבת, אפילו הייתי הולך תקופה מסוימת עם כיפה, והתערערה לי לא האמונה, אני לא יודע איך להגיד את זה, אולי אמונה שהבת הגדולה שלי חלתה, ואשתי נפטרה, והיו לי משברים בתקופה שזה הכל היה ביחד, והפסקתי ללכת לבית כנסת. אנשי בית הכנסת, אני הייתי אחד מהאנשים הקבועים בבית כנסת, ושאהבתי את כולם ואהבו אותי. ראו ש3 חודשים כמעט לא הופעתי לבית כנסת, אז התחילו להתעניין. אז אמרתי שאני אספר את הסיפור לגבאי בית הכנסת, ואני אגיד לו מה קרה לי בחיים. והוא, אתם רוצים, תשאלו אותו, אני לא יכול לספר לכל אחד את זה, אז באמת הגבאי התקשר אליי ושאל אותי מה קורה, מה קרה. הוא הבין אותי מאוד מאוד, אף על פי שהוא בן אדם חרדי, דתי, מאמין. הוא הבין אותי, הוא קיווה, הוא אמר, אני יודע שיבואו ימים טובים ותחזור, אבל לצערי, 5-6 שנים אני לא בקטע הזה, זה בענייני תפילות, אבל האמונה שלי בקדוש ברוך הוא, שאני יודע כל צעד, גם שקורה לי דברים לא טובים, שזה מהקדוש ברוך הוא. זה מוביל אותי רגע, אני כל בוקר יש לי תפילה מיוחדת, תפילה תודה לקדוש ברוך הוא, על כל מה שהוא נותן לי ועל כל מה שהוא לא נותן לי. אני איש אמונה, האמונה בקדוש ברוך הוא שום לא התערערה לשנייה. אבל בחיי יום יום, וזה... גם הבנתי שאתה מאוד מחובר לעולם הפיוט. לעולם? הפיוט. זה... שכחתי לספר את זה בילדותי, בגיל 9-10, מי שזוכר עוד את ירושלים, הייתה פינה ברדיו כל יום שישי של קבלת שבת, עם הזמר מאיר לוי וג'ו עמר. וקראו ללהקה פרחי ירושלים. אז אני הייתי בלהקה, והיינו שרים שירי שבת ברדיו תמיד שעה, וזה היה בירושלים, שעה לפני כניסת שבת, איפה שהיית הולך בכל השכונות, היית שומע את פרשת השבוע והפייטנות של הלהקה הזאת, פרחי ירושלים. והייתי אחד מהם, ולאורך כל השנים אהבתי תמיד שירים אצלי במשפחה, שירי שבת, ואשתי זיכרונה לברכה, כשילדים אפילו גדלו, וזה שירי שבת אצלי זה דבר מאוד אהוב, והשירים תמיד היו מתבצעים בסגנון הקורדי, בשפה, לא בשפה הקורדית, אבל הסגנון. אשתי נדבקה בזה, הבנתי עכשיו שגם ההקלה שלה, ההקלה המיועדת של הנכד שלי, וזה מנגינות מאוד מאוד נכנסות ללב. אז עד היום אם אני עושה קידוש ליל שבת זה בסגנון הקורדי, ואני אוהב מאוד יוונית, מאוד מאוד יוונית, ואני אוהב שירים, אני בעצם אוהב כל דבר יפה, אני אוהב דברים טובים, אני אוהב לאהוב. אוהב לאהוב. ואני מרגיש שאוהבים אותי גם, אני מרגיש את זה, כן? כן. יש אמרה שאומרת, שגיליתי אותה רק לפני 10 שנים, בברכות השחר, אחת הברכות זה, שכתוב, בן אדם מבקש מאלוהים, שנמצא חן בעיני אלוהים ואדם. והרב פירש את זה, מה זאת אומרת בעיני אלוהים ואדם? שאנחנו נמצא חן בעיני אלוהים ואדם. למשל, אני קובע מישהו לעשות עסק, קבעתי איתו באיזה לובי שבבית מלון. אז אני רואה, נכנס בן אדם מרושל, לא נקי,
אני רואה אותו נכנס, אני רק רואה אותו ואני אומר, הלוואי שזה לא זה, איך אני אעשה עסק עם זה? כבר לא מצא חן בעיניי. לא מצא חן בעיניי, כבר 51% העסקה לא מתקיימת. לעומת זאת, אם אני רואה בן אדם נכנס עם חליפה, ריחני, מבוסם, כבר אני אומר, הלוואי, אני אעשה עסק עם אחד כזה. אז זה נמצא חן, אחד מצא חן בעיניי, אחד לא מצא חן בעיניי. נמצא חן בעיני אלוהים ואדם. וזה חשוב מאוד מאוד, היה חשוב לי במשך כל השנים. כשעבדתי, אני לא אמרתי את זה, אבל מהיום הראשון שעבדתי וסיפרתי שהייתי את העוני שסבלנו במשפחה, מהמשכורת הראשונה, חצי משכורת זה היה הולך להורים, לעזרה בבית, וחצי המשכורת שנייה זה חסכתי לי, ואהבתי לקנות בגדים יפים, עד היום יש לי את זה. כן. רואים. תודה רבה. תספר קצת על הים. נדמה לי שמישהו נתן לך חומר עליי. נתן לי מידע מקדים. כן, זה בסדר גמור. אני ממש, אשתי מאוד זיכרונה לברכה אהבה ים. כמעט היינו נוסעים בשבתות, כמעט כל שבת עם הילדים לים. הבן דוד שלי השותף אהב תמיד להצטרף, הוא ידע כשהוא בא לים ומרים נמצאת, אז תמיד יש אוכל ומטעמים וזה. וזה המשיך לי במשך כל השנים, אני אוהב מאוד מאוד ים. לא נעים לי להגיד את זה פה, אבל אני שאלת, אז אני לא אתחמק בתשובה. אני כל שבת ב-6 בבוקר נוסע לים, אם זה לבד, אם זה בת זוג. אמרתי שעם המשפחה והילדים הייתי נוסע, אני חולה על הים. אני אוהב את הים, אני כל בוקר שבת, אני משעה 6-7 עד 3-4, אוכל ארוחת בוקר שם, נהנה מהים עצמו, נהנה מהאנשים, זה הרוגע שלי, זה השלווה שלי. אני כל השבוע עובד קשה מאוד, אני במתחים, ושם אני מתפרק, יש מה לראות בים, ואני אוהב את הים של תל אביב. מאוד אוהב את תל אביב. בחגים אני תמיד בתל אביב. פה ושם ברור שיש חריגות. כן, נגעת בנקודה מאוד נכונה. אני מאוד אוהב ים. אני אוהב את הים ומסביב לזה. לא אופייני לירושלמי. אין דבר מושלם. בירושלים יש לנו את הכותל, בתל אביב יש לנו ים. מה אתה מרגיש ככה כשאתה יושב מול הים, מגיע אחרי שבוע שלם? אני בן אדם שבשנים האחרונות, ב10 שנים האחרונות, הילדים שלי בטח מרגישים את זה, אני התהפכתי, אני מאוד שלב, אני מאוד רגוע, דברים שפעם היו מעצבנים ומרגיזים איתי. אני יודע שהכל למדתי בשנים האחרונות, שהכל בר חלוף. וזה לא כדאי להתעצבן ולהתרגז ולכעוס ולסנות מישהו, שום דבר. היו הרבה פעמים שכעסתי, אחרי 2 דקות אמרתי לעצמי בשביל מה? זה לא שווה את זה. בסוף כולנו הולכים לאותו מקום, ואחד השירים ששם כנראה יופיעו עם בנאי, אביתר בנאי ודקלון, שאומר כולנו בסוף מגיעים לשם, שום דבר לא שווה את זה. ודבר אחד למדתי אחרי שאשתי נפטרה, זיכרונה לברכה, שתמיד צריך לעצור רגע לפני. רגע אחרי זה כבר מאוחר. אתה מתעצבן, אתה מתרגז, אתה כועס, זה הכל מביא מחלות, זה הכל מביא, נאגר לך בפנים. אם לא עצרת רגע לפני, אני עצרתי לפני 10 שנים, לא לרגע. ואני יודע שזה יעבור, שיכעס, שירגיז אותי. יש אמרה, ואני דוגל בה. זה מנחה אותי במשך החיים. כתוב במקורות, וזה מוביל אותי, וזה נותן לי רוגע.
הלוואי שאני אהיה תמיד בצד הנעלבים ולא הצד של המעליבים. תמיד שאני אהיה בצד הנעלבים ולא המעליבים. שיעליב, שידבר, שירחל, הכל יעבור. אתה אומר שלפני 10 שנים הגעת לאיזושהי נקודה כזאת שפתאום משהו התחיל... אני חושב שזה הגיל, ומה שעברתי בחיים, אני מדבר פה כמעט שעה, ובטח הבנתם שהכל לא שווה. הבן אדם יהיה יותר שלב. אולי תמיד, וגם למדתי בחיים, בכל דבר יש יוצא מן הכלל. אני חושב שרוב האנושות זה ככה, כמה שמתבגרים, נהיים יותר שקטים, יותר שלבים, בגלל שעברו הכל. עברו הכל. אבל תמיד בחיים יש יוצא מן הכלל. אני מכיר אנשים שכמה שמתבגרים, התבגרו יותר כעסנים, יותר לחוצים, זה לא שווה את זה. כן. אז בעצם זה קשור, לים התחלת ללכת לפני עשור, זה מה שנתן לך את הרוגע? לא, או שזה לא קשור אחד לשני? כל החיים אהבתי את הים, אבל כל שבת כמעט 20 שנה, כן. כל אנשי החוף בתל אביב מכירים אותי כבר. יש לי מקומות קבועים, וכן. דיברנו לפני כן קצת, נגענו בנושא הזה של עולם הפיוט והמוזיקה, אמרת שאתה אוהב מוזיקה יוונית וכו', הבנתי שגם היית ביוון, נכון? הייתי. נסעת לשמוע קצת? הייתי, ספר לנו קצת על הנושא של מוזיקה בחיים שלך, על המקום של זה. המוזיקה, אני כל היום עם המוזיקה. באוטו יש לי קלטות. בעיקר, אם אתה דיברת על הים, לנסוע לים, הנסיעה עושה לי את הכיף. זה מוזיקה, אני רוקד עם עצמי תוך כדי נסיעה, בים אני שומע מוזיקה, אני מתמסטל מהמוזיקה, בבית לבד רוקד עם עצמי, מוזיקה, אני אוהב מוזיקה, מוזיקה שמחה. אוהב את זה. יש איזה שיר ככה אהוב במיוחד? כל השירים אני אוהב אותם. אם אני אגיד על שיר אחד, כל היתר... השאר יהיו מקופחים. יעלבו השירים, אז אני באמת אוהב את כולם. יפה. וככה מבחינת פיוטים, פיוט מיוחד שאתה אוהב? את הפיוטים, אמרתי את זה בהתחלת הערב, הפיוטים של ליל שבת, כל שירי שבת, זה עושה לי טוב, זה הכוח שלי. אני אוהב פיוטים של שבת. יש שם את הקול של החיים. יש שם איזה, למשל, פיוט שכולם מכירים, כי יש שמירה שבת. אז אחד הפסוקים שם אומר, אתפלל לה אל אל ערבית ושחרית, מוסף וגם מנחה הוא יענני. אז למה מוסף, למה במנחה הוא יענני? אמרנו, יש שחרית, יש ערבית ויש מוסף, אז למה במנחה? אז אומרים שיצחק אבינו יצא לשדה והתפלל שאליעזר הלך בשליחות של אביו להביא לו את האישה, אז כשהוא היה בשדה בשעת המנחה, נכון. כשהוא התפלל מנחה, אז הוא ראה את אליעזר מתקרב עם רבקה. יש, השירים כולם משמעותיים, כל מילה זה, אומרים היום, כל מילה בסלע, זה מילה, המילים, אני הרגשתי, אני בחיים עברתי את הדברים האלה, אני מרגיש שזה אני, בגלל זה אני מחובר לדברים האלה, שירי שבת. היום אני מוכן לשלם, אין לי, אבל 1,000,000 שקל, ושאבא שלי זיכרונו לברכה, ולשבת עם האחים שלי, ולשיר שירי שבת, 11 ילדים ואבא,
וכולנו ידענו את כל השירים, את כל הפיוטים בעל פה. אבל אבא שלי הקפיד שכולנו נהיה עם הספר ביד, ולקרוא ולשיר מתוך הספר. ואם הוא היה מרים את העיניים ורואה שמישהו שר לא מהספר, אז אוי ואבוי לו. כן. זה היו שבתות של שירה. לא היה מה לאכול. לא היה. האוכל זה היה מרק עם מים חמים עם זה. אבל השמחה שהייתה זה היה... מה אתה אומר? עוד ככה... אתה יכול לשאול הכל, אני פתוח לכל השאלות. אני רוצה לשאול אותך, לבקש. קיבלת. אנחנו מקליטים פה את הרעיון הזה, שהוא יישאר בעצם מכאן ולנצח. נכון. בגלל זה החלפתי עוד חולצה ועוד עניבה, וג'קט. ועוד 50 שנה הנינה שלך, או הבת של הנינה, או הנכדה של הנינה. בעזרת השם. ירצו לשמוע, איך היה נשמע פיוט של שבת, של הסבא רבא, ואני אשמח אם זה מתאים לך הכל מתאים, אני משתף פעולה, רק לצערי שהיום אני קצת צרוד, אני אשיר משהו, ואני לא אאכזב אותך, אז דיברנו על כי אשמרה שבת, וזה בנוסח הקורדי, אוי נגעתי בזה. כי אשמרה שבת אל ישמרני אותי לעולמות בינו וביני. אתם לא מוחאים כפיים. אסור מצוא חפץ לעשות דרכים. גם היא לדבר בו דברי צרכים, דברי סחורה או דברי מלכים, אגבה תורת אל ותחכה מני. עוד פסקה קטנה. מחל מלאך בו סופו להחריד, על כן אחבס בו ליבי כבורית. התפללה אל אל ערבית ושחרית, מוסה וגם מנחה הוא יענני. בראבו. תודה רבה. יאסו יוסי. קודם כל מאוד מרגש. יש איזה, אתה יודע, איזה מסורת או איזה מנהג משפחתי שאתם נוהגים אותו, שהיית ככה רוצה לדבר עליו? בהמשך לפיוטים, אז אני רוצה, נזכרתי ששנתיים אחרי שאשתי נפטרה והילדים היו, כל ליל שבת היינו ביחד, ואני אגיד כמה פסוקים מהאשת חיל, שבאמת מרים הייתה אשת חיל. אז שנתיים שלמות, בליל שבת הייתי חוזר מבית כנסת, וכמובן שקידוש שבת מתחיל באשת חיל, והייתי עולים לי סרטים במוח כשאני בקידוש, שמרים עומדת לידי, ובמשך שנתיים לא הצלחתי לגמור את הפיוט של אשת חיל. ממש ממש לא יכלתי, לא היה לי כוחות, לא יכלתי לסיים את אשת חיל. ואת זה דיברת על הנוסח הקורדי. הנכד שלי אביעד מאוד התאהב בנוסח הזה, אז הוא, כשאני מתארח אצל הבת שלי והוא נמצא, אז הוא שר את זה, וזה עושה לי טוב בנשמה ובלב. וזה, אני אגיד רק 2-3 פסוקים מאשת חיל בסגנון הקורדי, שגם האחים שלי עד היום אוהבים לשמוע את זה, וחלק מהנכדים.
אבל זה לא הדור, אבל בשביל ההרגשה שלי להיזכר בימים האלה. אז ככה. אשת חיל נמצא ורחוק, מפניני מכרע, בטח בלב בלל ושלל, לא יחסר. גמלה תאותו ולא רע כל ימי חייה, דרשה צמר ופשתים וטס בחפץ כפיה. לקראת הסוף, אז תמיד כשמרים הייתה הייתי אומר לה את הפסוקים האחרונים, רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה, שקר חן והבל היופי אישה יראת, אדוני תתיילל. בנוגע לפסוק השלישי של אשת חיל, שמעתי איזה פירוש לזה, שזה אומר, גמלה תהיו טוב ולא רע כל ימי חייה. מה זאת אומרת? זוג שמתחתן הוא צעיר, הוא יפה, הוא בריא, יש לו כסף, טסים לחוץ לארץ, מבלים, זה כל זוג יודע לחיות. זה לא חוכמה לחיות, כשהכל הכל טוב, הכל יפה, כולם בריאים, זה לא חוכמה לחיות את זה. אז הפסוק בא ואומר, גמלה תהיו טוב ולא רע כל ימי חייה. החוכמה, כשהזוג, כשהבעל מזדקן, כשהוא מרגיש לא טוב, כשהוא חולה, כשאין לו כסף, כשאין פרנסה, אז היא גמלה תהיו טוב ולא רע כל ימי חייה. זאת החוכמה. כשאין כלום, כשלא בריאים, כשאין כסף, כשיש בעיות, אז האישה צריכה לדעת, לטפל. כמובן שהבעל צריך לתת משהו שהתורה אומרת, שהבן אדם, הגבר, צריך לכבד את אשתו יותר מעצמו. כמובן, זה הכל הדדי. גמלה תהיו טוב ולא רע כל ימי חייה. כמו אל תשליכני לעת זקנה, על אותה הדרך. השיר הזה ברור שאני שומע אותו אלפי פעמים, ואני שומע אותו בפרט ב10-15 שנים האחרונות. זה טבעי, זה מאוד טבעי, שבן אדם, ואני חושב שהבן אדם לא חי פה לנצח. אני רואה מה קורה מסביבי, חברים טובים, מכרים טובים, כל אחד מגיע הזמן שלו. אז אני לא יודע איך זה אצל אחרים, אבל אני מרגיש את זה כל יום שעובר, שאני בעזרת השם אלך בלי ייסורים ובלי זה. אז אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, כמו שמילות השיר אומרים, אל תשליכני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני. אלוהים הייתי הקדוש ברוך הוא כל החיים, ולעת זקנה כל שכן. ככלות כוחי אל תעזבני. אל תשליכני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני. באמת סיפרת פה סיפור מדהים, מילדות מאוד מאוד קשה, וכל הסיפור של העלייה, מה שקרה אחר כך, דרך שנים של הקמה של העסק, ושבאמת מאבק יומיומי נקרא לזה, של באמת לקום על הרגליים, ועד בעצם ככה קצת מה שאתה מתאר בשנים האחרונות, שזה מין שלוות נפש, וזה משהו שבאמת להגיע לאיזושהי מנוחה ונחלה.
באמת מעניין אותי ככה איך אתה רואה את המסע הזה של החיים עד כה, ואיך אתה רואה אותו הלאה, מהפרספקטיבה שלך, דברים אולי גם לדבר קצת, נשמח שתגיד ככה דברים שמבחינתך הם אלה שעזרו לך, שכאילו באמת דור צעיר ששומע אותך, יכול לבוא ולהגיד, זה הדבר שעזר לי להגיע מנקודה כזאת לנקודה כזאת. אני חושב שבן אדם צריך תמיד שיהיה לו תקווה, ותמיד תהיה לו אמונה. האמונה זה המרכיב החשוב בחיים. אני כל יום כמעט כל יום משחזר את החיים שלי מההתחלה. ואני רואה איזה תהפוכות עברתי. הייתי מתייאש פעם, אבל ב10 שנים האחרונות לא מתייאש. אני אומר, מה אני צריך מהקדוש ברוך הוא? מה אני צריך? זכיתי להכל. סבלנות. סבלתי מאוד. קושי, עוני. כתוב במקורות, אני נחשב כמת. אני הייתי עני. וברוך השם, בן אדם ייקח את הסיפור של החיים שלי, שיראה מילד שנכנס לפחי זבל, ומביא אוכל לאחים שלו, ושם כל ערב קרטון בתוך הנעליים שלו, ישרפו לו הרגליים, מאפס, מכלום, גודל עם 10 אחים בחדר של 3 מטר על 3 מטר, והתקווה והאמונה אין לזה סוף. בן אדם יכול להגיע להכל. בטח שמעתם ואתם יודעים, ניצולי שואה, מכלום, מגטאות, שלגים, ממקומות, באו, הקימו משפחות. הבנתי, ששמעתי לא מזמן, שהאבא של מפקד חיל האוויר, נדמה לי שקדי, ניצול שואה, והחיים שלו באחד המטסים שהוא טס, וזו הייתה הצדעה לאבא שלו. הבן אדם כל הזמן מקבל כוחות, היצור, הבן אדם יש לו כוחות. אני סיפרתי פה על המקרים עם תלמידי בית הספר, ואני יושב מול ראש הממשלה, ואני יושב עם כמה ראשי ממשלה, ואנשים חשובים, לא חייב להיות ראש הממשלה, ישבו וישבתי עם אנשים מאוד חכמים, מכל אחד קלטתי קצת. אז הבן אדם נרגע, הבן אדם רואה מה חשוב ומה פחות חשוב. לא הכל כסף, וזה לא הכל צריך להיות בן אדם. התורה אמרה, דרך ארץ קדמה לתורה. קודם כל, אפילו התורה אומרת, דרך ארץ קדמה לתורה. קודם תהיה בן אדם, אחר כך תלמד תורה. קודם תהיה בן אדם. לא שתהיה בהמה ותלך להרצות לאנשים ולהטיף לאנשים ואתה לא בן אדם. יש ככה איזה משהו שאתה גאה בו במיוחד בחיים שלך? משהו... בגדול, לא נעים לי להגיד את זה על עצמי, אבל אני בן אדם שמתרחק מהכבוד ומהגאווה שאמרת במה אני מתגאה. לא מתגאה, גאה. גאה, סליחה. אני גאה בכל יום. זכיתי, אני אמרתי כבר. התחתנתי. נולדו לי ילדים. נולדו לי נכדים. נולדה לי נינה. אני גאה למה שהגעתי בכל רגע. זה הגאווה שלי. מיציר כפיי. שעבדתי ימים ולילות ואני עוד עובד. ואני רואה, אני נהנה מעמל כפיי. ואני גאה בכל. גאה בילדים, גאה בהכל. ברוך השם. שום טענות. אם עוד 50 שנה מישהו שומע את הרעיון הזה, יש משהו חשוב שאתה רוצה שהוא ידע, שהוא ישמע, שהוא יבין עליך? אני מקווה שיקחו הכל ברוח טובה,
אני מקווה שאני משאיר מורשת טובה, ואם הם עכשיו לא יודעים את זה, הילדים, הנכדים והנינה בעזרת השם, אני בטוח שהם ישמעו על הסבא ועל האבא ועל הסבא רבא הרבה דברים במקומות שלא ציפו, ואולי זה ייתן להם שהם יתגאו בסבא ובאבא ובסבא רבא שלהם. אני כמעט בטוח. אני בטוח כמעט. אני לא כמעט, אני בטוח ב100%. אתה אמרת. אז קודם כל אני רוצה לאחל לך שיהיה לך עד 120 בבריאות ובנחת מהמשפחה. תודה רבה. אם יש עוד משהו ככה שאתה רוצה שנכניס בכבוד. לבסוף באמת, ולסיום הערב הנפלא הזה, אני רוצה לברך את הילדים שלי, סיגלית, הבכורה, נוריאל, איריס וסיוון, בהרבה בריאות. בריאות חשוב מאוד, אושר והצלחה, ובעיקר, העיקרים, שתהיה ביניהם אהבה, אחווה, שלום ורעות, ושמה שיוביל אותם שיהיו אחד בעד כולם וכולם בעד אחד, ושישרור ביניהם הרבה אהבה ושלא יהיה ביניהם חילוקי דעות. אלה המילים בעצם הצוואה שלי בחיים וגם לאחר 120 שנה. תודה רבה לכולם, תודה רבה לאלה שעשו במלאכה. אני מקווה ואני מאוד מקווה שיהיה לנו עוד הרבה שנים ביחד, בבריאות וחיים טובים ואהבה ושלום. זאת הצוואה שלי, גם בחיים וגם לאחרי החיים. לשים את כל הדברים הקטנים, המחלוקות בצד, אחד בעד כולם, כולם בעד אחד. תזכרו, זאת הצוואה שלי בחיים, אני חוזר על זה, וגם לאחר החיים. תודה רבה לכולם. תודה לאלוהים שזכיתי להגיע ליום הזה. תודה לאלוהים שזכיתי לספר את הסיפור החיים שלי על קצה המזלג. תודה לכולם. תודה רבה. היה מעניין ומענג. תודה רבה. אל תשליכני